שלום, כאן עורך הדין מיכאל דקר ממשרד עורכי הדין כהן דקר פקס וברוש. היום רציתי לדבר בעצם על ההתפתחויות הפרקטיות בכל הנוגע להסדרת מעמד בארץ של בני זוג זרים של אזרחים ותושבים ישראלים. מבחינה פרקטית, התופעה הזאת היום היא רווחת הרבה יותר ממה שהיא הייתה רווחת פעם. והסיבות לכך הן רבות. קודם כל, היום, בניגוד מאשר בעבר, יש הרבה יותר תקשורת עם העולם כולו. והעולם כולו במובן מסוים הפך למעין כפר גלובלי קטן. היום למשל, יש פייסבוק, ואפילו אנשים מבוגרים, שהם אלמנים, אלמנות, אולי גרושים, שהם בשלב אחר בחיים משוטטים בפייסבוק ורואים אופציות לזוגיות בפייסבוק, ויש היום עוד אפליקציות כמו טינדר, ולבני הזוג ולאנשים שיש להם משיכה לאותו המין יש אפליקציות כמו גריינדר, וכל האפליקציות האלה וכל ה האופציה הזאת לחבר אנשים מכל העולם גרמה לכך שהרבה יותר ישראלים מוצאים אהבה מעבר לים. לנו למשל העתיק לא מזמן של בן אדם די מבוגר בשנות ה-80 לחייו שהתאלמן והיה לבד בבית ללא עבודה כבר, והילדים שלו כבר דאגו לו. והוא בפייסבוק, לאחר שהילדים שלו לימדו אותו איך לפתוח חשבון פייסבוק, מצא בת זוג מהפיליפינים, צעירה ממנו אמנם, אבל הם התחלו לשוחח באמצעות זום ובאמצעות סקייפ, ואחרי שיחות מרובות הם ראו שהקשר שלהם צולח, והוא החליט שהוא רוצה להזמין אותה לארץ. אלא מה, שלהזמין מישהי מהפיליפינים, כאשר גם יש הפרשי גילאים כמו במקרה הזה, זה לא כל כך קל. המשרד שלנו מצא לו פתרון והצלחנו להזמין אותה לארץ. אבל זאת פשוט דוגמה אחת לסיטואציה שלא הייתה קיימת כנראה לפני כמה עשרות שנים. ולכן היום באמת התופעה רווחת הרבה הרבה יותר. מספר התיקים שמוגשים במשרד הפנים לצורך הסדרת מעמד של בני זוג זרים של אזרחים ישראלים הוא הרבה יותר גבוה. מה גם שהיום המצב הכלכלי של מדינת ישראל הוא הרבה יותר משופר ממה שהוא היה בעבר. ולכן גם בני זוג זרים של אזרחים או תושבים ישראלים שהם ממדינות מערביות מפותחות יותר, הרבה פעמים מעדיפים לגור דווקא פה בארץ. אולי בגלל שיש כאן אפשרויות תעסוקה טובות, יש כאן שוק הייטק פורח וצומח. אז מכל מיני סיבות שהזכרתי בסרטון הזה, ברמה הפרקטית מדובר בתחום משפטי שצומח ושהוא הרבה יותר רווח היום ממה שהוא היה בעבר. אם אתם רוצים להסדיר מעמד של בן זוג זר או בת זוג זרה ואתם הייתם מעוניינים בעזרה משפטית בנושא, או אם יש לכם שאלות משפטיות בנושא הזה, אתם מוזמנים לפנות אלינו. תודה רבה על הזמן שלכם.